בואי טופי. טופי בואי כבר. עכשיו אני מטיילת עם טופי בחוץ. עם הכלבה הכי אהובה שלי. היא מאוד חמודה, רק היא מעצבנת קצת, כי היא סוחפת אותי, ואני לא אוהבת שסוחבים אותי. היא גם לא מקשיבה לי. אתם רואים אותי מטושטש כי יש פה חושך. אז מה תראו אותי? יהיה פה אור. הנה. איפה יש כאן אור? אור. יהיה חושך. כזה מוזר כזה. צלם את עצמי שאני בהליכה. עם כלבה. הנה, עכשיו אתם רואים אותי. טופי, חכי רגע. הנה הכלבה שלי. אתם רואים אותה? למה אתם לא יכולים לראות אותה? לא יכולים לראות אותה, לא משנה. רציתי לראות לכם את הכלבה, אבל אני פשוט מצלמת את עצמי, ואי אפשר שתראו אותה. לא נורא. כך שאתם רואים אותי, אבל איך הם מכוונים את זה עליי. במיוחד ללכת עם כלבה, זה לכוון את הוידאו עליי, זה קצת בעייתי. אתם לא חושבים? אז תדעו שכן. איזה מוזר זה. הנה, תראו אותה, אני עכשיו בחוץ. אז מה קורה אתכם? הכל סבבה? כי איתי כן. עכשיו אני יותר טוב, קצת מרגישה יותר טוב. כי אכלתי ושתיתי ונחתי המון. אז אני עכשיו יותר בסדר. וברגע שאני לא אצא מהאור הזה שוב. והנה, עכשיו אתם אותי בבירור. טופי. טוב. טופי. טוב. רגע. טוב, אז אני ממשיכה עם הטיול עם הכלבה. אז בינתיים אומרת לכם ביי ביי. ישוב אליכם בהקדם שאני... מתישהו, אתם יודעים את זה. אל תתגעגעו אולי, כי אני כבר מתגעגעת. ביי.